יופי. בואו נתחיל. מצוין. אז היום אנחנו מדברים קצת על סוף השיעור שעבר, ונתחיל גם משהו חדש. טוב, אז השיעור שלנו נדבר על השאלה הקודמת. גם מי שלא היה שיעור קודם, אז נעשה סיכום עכשיו, שבעצם אנחנו מנסים להבין מה הסיפור הזה שמשמיים דנים את האדם. יש שאלה מפורסמת בחסידות, הרי כל אחד ואחד מאיתנו עבר דין ומשפט בראש השנה, כמה בריאות תהיה לנו, כמה שמחה, כמה כסף, ועוד 1001 ואין סוף פרטים, פרט אחרי פרט. בעצם הכל כבר היה בראש השנה. כבר דנו אותנו, היה כבר דין ומשפט בראש השנה. אז אם כבר הכריזו כמה כסף יהיה לי השנה, וכמה שמחה תהיה לי השנה, וכמה תורה נלמד השנה, אז למה אנחנו מתפללים 3 פעמים ביום בתפילת 18? למה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא ברך עלינו, שנה טובה, רפאנו וכן הלאה? הרי אם כבר נגזר שיהיה לי השנה 100,000 שקל בבנק, אז מה זה משנה אם אני אגיד ברך עלינו בתפילת 18 או לא? בלשון של הגמרא, במסכת ביצה כתוב, שכל מזונותיו, זה תנאי רב תחליפה, הוא אח של רב נאי חוזאה, הוא אומר שכל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד יום הכיפורים. זאת אומרת שהכל כבר נגזר עלינו, ואני לא יכול להרוויח שקל אחד יותר מה שנגזר עליי בראש השנה, ואני לא יכול, כאילו מה שנגזר זה מה שיש. מצד שני כתוב, שאדם נידון בכל יום, ועוד יותר, רבי נתן אומר שאדם נידון בכל שעה. אז אנחנו צריכים להבין מה זה הדין ומשפט הזה. הרי, שוב אני חוזר על השאלה, אם כבר בראש השנה היה כבר דין ומשפט, אז למה היום התאריך זה י"ד טבת תשפ"א, למה היום הייתי בבוקר צריך להתפלל ולבקש מהקדוש ברוך הוא פרנסה ובריאות, או כל אחד והבקשות שלו? הרי הכל כבר נגזר עליי. אז בשיעור, שזה כבר ענינו בשיעור קודם, אני אסכם את זה פה, שזו תשובה מאוד מאוד חשובה וחזקה לנו. בעצם החסידות משלבת את שני המשפטים האלה ביחד. מצד אחד, אז מה שנגזר עליי בראש השנה זה באמת נגזר עליי, ואם נגזר עליי 100,000 שקל בראש השנה, אז זהו, אין הרבה מה לעשות. זה מה שנגזר עליי. אבל צריך להבין שהשפע שנגזר עליי בראש השנה, אין לו דווקא צורה מוגדרת. מה הכוונה? יש סיפור על הבעל שם טוב, על זוג עשירים שהיו נוסעים הרבה זמן ולא זכו לפרי בטן, והם הלכו לבעל שם טוב וביקשו ממנו ברכה לעשירות. סליחה, הם היו עשירים, הם ביקשו מהבעל שם טוב ברכה לילדים, רצו ילד. הבעל שם טוב מסתכל עליהם, מסתכל גם הרבה יותר עמוק מזה, והוא רואה הבעל שם טוב שאין, הבעל שם טוב רואה שאין מה לעשות. החבר'ה האלה רוצים ילדים, אבל אין להם, כאילו בשמיים, השפע של ילדים לא יכול לרדת אליהם. אין תקציב. אז מה עושים? זוג מגיע, מתחנן לבעל שם טוב, בואו נדמיין רגע את הסיטואציה, זוג מגיע לבעל שם טוב, רוצה ילדים, והבעל שם טוב אומר להם, חברים, אין לי אפשרות, כאילו, מה יותר מזה? בן אדם מגיע עד לבעל שם טוב,
אם הבעל שם טוב עובר שאין אפשרות, אז מה... אין דבר יותר שובר מזה. אז הם באו אליו פעם נוספת, אני לא זוכר אם זה האישה באה או שניהם, אני לא זוכר. אבל בכל אופן, הם כבר נשברו, הם באו שבורים. והבעל שם טוב, כשהוא ראה אותם שבורים, אז כשבאדם שבור, אז מסופר שם שזה עשה אותם, הם היו כלי, עכשיו הם מה שנקרא כלי לברכה. לא שצריך להיכנס לעצבות, לא כתוב שנכנסו לעצבות, אבל שברון לב כנראה זה מותר וזה בסדר להיות שבור מאיזה מצב, במצב שאני מבין שאני רוצה להתעקש, אני נשבר אבל מתעקש והולך שוב לבעל שם טוב. אז בעל שם טוב רואה את העקשנות שלהם ואת המעמד של אותו זוג, שכבר בעל שם טוב סירב להם, הוא אמר שאין, אני לא יכול לתת לכם ילדים. אז הם שוב פעם לא מתייאשים, והם מבינים שזה המקום, זה המקום לבקש, והם חוזרים לבעל שם טוב, הבעל שם טוב בבקשה, תברך אותנו בילדים. אז הבעל שם טוב מסתכל שוב, והוא אומר להם, אוקיי, אז אתם באמת כל כך מתעקשים, ואני מבין שהרצון שלכם הוא מאוד גדול ואמיתי, אבל אתם תצטרכו לוותר על משהו אחר. אתם רוצים ילדים בשמחה, אבל אתם תוותרו על העשירות שלכם. וזה מה שהיה, הם הסכימו, וזה היה, זה מה שהשופט אמר, והשם טוב אמר, אתם רוצים, אנחנו עושים פה עסקת חליפין, אתם תוותרו על הכסף, והקדוש ברוך הוא ייתן לכם ילדים. וכך היה. אז במאמרי חסידות, אדמו"רי חב"ד מסבירים, שהסיפור הזה, זה סיפור ודאי שהוא אמיתי, וודאי שאם האדמו"רים מצטטים אותו, זה לא איזה משהו שמצאנו באיזה ספר, איזה ספר סיפורים. אז הם לומדים מזה, אדמו"רי חב"ד, במאמרים, מה שמובא, שהשפע שנקצב אליי בחיים, מה שקצוב לי עכשיו בשמיים, כל אחד מאיתנו, ברוך השם, יש לו שק מלא בהפתעות טובות, שרק כזה אנחנו צריכים לשמוח כמה הקדוש ברוך הוא נזר עלינו דברים טובים בראש השנה. אז כל אחד מאיתנו, מבואר בחסידות, שלא ברור לאן השפע הזה הולך. זאת אומרת, ברור שיש פה שפע. בראש השנה נגזר שפע כללי לאדם. אוקיי, כל אחד מאיתנו יש לו כרגע שפע גדול בשמיים. אבל אין לו ציור פרטי. סליחה שאני מפריעה, איך משתפים את השידור הזה? איך אפשר לשתף אותו עם עוד אנשים בוואטסאפ? מעתיקים את ההודעה, והם שיכנסו לקישור פשוט. בזום, מי שיש לו זום יכול להיכנס. אז אפשר לשתף? ברור, יש גם קבוצת וואטסאפ בסוף השיעור. הנה, שלחו פה, ברוך השם, שלחו פה בצ'אט את הזה. גם יש איזו קבוצה ספציפית לשיעורים שלי, גם יש את ההקלטות של הזום הכללי, יש להם קבוצה מדהימה לזום של זום חב"ד, יש שם הקלטות להרבה שיעורים, ואפשר להצטרף שם. יש ספציפית לשיעורים שלי, יש עוד קבוצה, אם מי שתרצה בסוף השיעור גם אפשר שם להיכנס. בכל אופן, איפה היינו? על הברכות שיש לכל אחד אוצרות מראש השנה. מעולה, תודה. יפה. אז בעצם הסיפור הזה אנחנו רואים שכל אחד מאיתנו יש לו שפע גדול שנקצב בראש השנה. אבל הסיפור הוא מה שכתוב במאמרי חסידות, שאנחנו לאו דווקא שנגזר איך אני אקבל אותו. זאת אומרת, נגזר ככה וככה קילוגרם של שפע לאדם, אבל לא ברור האם אותו שפע ירד ככסף, כילדים, כבריאות. וזה העבודה שאני עובד עם עצמי ביום-יום. זאת אומרת, מצד אחד החסידות אומרת, נכון, יש דין ומשפט בראש השנה, וכל מה שנגזר בראש השנה זה אמת. אבל לא בטוח שאני אזכה לראות את זה בעולם הזה הגשמי. זאת אומרת, גם אם נגזר עליי ילדים ובריאות ופרנסה והכל, זה עדיין בצורה מופשטת ורוחנית.
כדי שאני אזכה לראות את זה וליהנות מזה, ובאמת לפגוש את זה בחיים שלי ביום-יום, כאן נכנס המשפט שאומר, אדם נידון בכל שעה, כמו שהפסוק אומר, לרגעים תבוחננו, תבחן את האדם. אנחנו בכל שעה נידונים, בכל יום, וזה המקום כאן של התפילה והמעשים הטובים שלנו בכל יום, שאנחנו מבקשים, והקדוש ברוך הוא תברך אותנו, תברך עלינו שנה טובה, מבקשים מהקדוש ברוך הוא שפע פרנסה, אז הקדוש ברוך הוא מוריד מאותו שפע שהוא נתן בראש השנה, עכשיו, כשאנחנו אומרים את המילים האלה, אנחנו מורידים, מטפטפים את השפע הזה, שנראה אותו בעיניים גשמיות. אז זה בעצם התשובה לשאלה הראשונה של השיעור, שבעצם זה היה סיכום בשיעור שעבר, שבעצם מצד אחד אדם נידון בראש השנה, מצד שני, הדין הוא כללי, זה דין שהוא, קיצור, אמרנו דין כללי שאנחנו לא רואים את הפרטים, אבל כשאני מתפלל בכל יום, עושה מעשים טובים בכל יום, אז אני יכול לבקש, הקדוש ברוך הוא תשמע, חסר לי כסף, תן לי כסף, חסר לי בן, אני מבקש שיהיה לי בן בגוף גשמי, אף על פי שנגזר בראש השנה שיהיו לי בעזרת השם ילדים. אני גם מבקש שאותם ילדים, אני אראה אותם בעולם הזה כמובן. אז כאן אנחנו מבינים ותופסים את המושג הזה של תפילה בכל יום, ושיש לי דין ומשפט בכל יום. וכמובן שאנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו, והוא אוהב אותנו, והוא רק רוצה לתת לנו. ומה שנשאר לנו זה רק עם השמחה שלנו, והמעשים הטובים, והתפילה והבקשה, אנחנו בעצם מראים לקדוש ברוך הוא מה אנחנו רוצים. כשאני מבקש פרנסה, אני אומר לקדוש ברוך הוא, אני כרגע זקוק לזה, אז מאותו שפע מופשט שנגזר עליי בראש השנה, אני כרגע צריך 50 שקל ללכת למכולת, וכן הלאה. אז זה היה עד כאן, ענינו על השאלה הזאת. עכשיו אנחנו רוצים בשיעור היום לגעת במושג הזה. אפשר לשאול שאלה? כן. אם בן אדם מלבין פני חברו ברבים ושאל רב, הוא אמר שצריך לעשות משהו לזיכוי רבים ולהגיד לזכות אלו אני מזכה את הרבים, לזכות אלה שהלבנתי פניהם ברבים. אז הביאו לי חוברות לחלק לזיכוי הרבים ולא חילקתי בגלל כל הסגרים, אז והיו הרבה ובתוך הבדיקים היו הרבה אנשים שהחזרתי אותם בתשובה. אז אני אמרתי, כל אלה שזיכיתי אותם ברבים, גם הפצתי שיעורים ודברים כאלה. אם אני אומרת שזה לזכותם של כל אלה שהלבנתי את פניהם ברבים, אז זה נותן לי מקום בעולם הבא? אם אני אומרת, כל הזיכוי הרבים שעשיתי לזכות אלה שהלבנתי את פניהם ברבים, אז זה נותן לי מקום בעולם הבא? בטוח שלך ולכולנו יש מקום בעולם הבא, אני בטוח בזה. אני חושב שהשאלה הספציפית הזאת, נראה לי, זה גם שאלה שאם כבר דיברת עם רב מסוים, והוא הונחה לכיוון מסוים, כדאי לדבר איתו, וגם זה נראה לי שאלה פרטית שכדאי ללבן אותה, אולי צריך פה גם רב מורה הוראה. אני רב שיותר מתעסק עם לימוד חסידות ותורה, אבל אני חושב שכדאי גם לדבר עם רב שהוא ממש מוסמך, שיש לו עבר מבחנים של רבנות, אני מציע להתייעץ או עם הרב הקודם, או עם מישהו שבאמת בקיא ומתעסק בדברים מהסוג הזה, אבל אני יכול להבטיח לך שהרבי אומר שלכולנו יש עולם הבא, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו ורוצה אותנו, והרגשות אשמה שמעבר הם רק מפריעים לנו. זאת אומרת, אני יכול להגיד שמניסיון אישי, שגם שיש רגש אשמה, לשים אותו בצד, ומה שעשיתי, וכולנו חוטאים ונופלים, אבל זה לא קשור לחוויה היומית שלי, שאני צריך לשמוח, וזה עצמו שאדם מתחרט. זה עצמו שאדם, נגיד, עשה משהו והוא מתחרט, זה מראה מי הוא באמת. זה שאנחנו, נגיד, עשינו איזה מעשה לא טוב, וכרגע אנחנו רוצים לתקן, אז יש פה בעצם שני דברים. יש פה את הרגשות אשמה שגורמים לי להתבאס ולחשוב שאני חלק לעולם הבא וכן הלאה. מצד שני, יש את העני האמיתי. העני האמיתי זה שרוצה שינוי, זה שרוצה עולם הבא, זה שרוצה לזכות את הרבים. והעני האמיתי זה שרוצה לתקן, וזה שרוצה את החיים המאושרים, ואני מציע לך ולי להתחבר לרצון הטוב שלי. זאת אומרת, זה שאת רוצה לתקן, אז זה את האמיתי, ושם צריך להיות. כאילו, הרגשות אשמה,
זה לא אני, זה שכבה בתוכי שכדאי לשים אותה בצד, ולהתחזק עם הפנימיות שלי, ובסדר, צריך לתקן, אם יש איזה משהו לתקן, אז להתייעץ עם הרב המתאים. אנחנו מתקדמים בשיעור, בסדר? בסדר גמור, אוקיי. אז עכשיו יש עוד שאלה. אז הבנו את הנושא הזה. יפה, נכון, שאלה טובה. אז יש פה שאלה מצוינת בצ'אט, שהיא באמת שאלה במקום, היא קשורה לשיעור. מה קורה אם השפע לא יורד אליי, נקצב עליי בראש השנה? שאלה מצוינת, שאלה ממש שמדובר עליה במאמרים. הרי יש שפע בראש השנה שייתכן ולא זכיתי לפגוש אותו. ייתכן שנגזר עליי שיוולדו לי ילדים השנה, וחס ושלום לא נולד, או נגזר עליי, לא יודע, שאני אזכה בלוטו במיליון שקל ולא זכיתי. אז מה קורה עם השפע הרוחני הזה? השפע הרוחני הזה, שאני לא רואה אותו בעולם הגשמי, הוא הופך להיות שכר רוחני. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מקפח אותנו. אין כזה דבר שעבדתי והתפללתי ונגזר עליי דברים טובים בראש השנה, אני לא מאבד את זה. בחסידות כתוב שאם אני לא אזכה לראות את זה בעיניים הבשריות, אז בסדר, זה נשמר לי לגן עדן, לימות המשיח, אני לא יודע בדיוק מתי, אבל זה, הנשמה שלי ודאי תקבל את זה, ודאי נזכה בזה, ואין מה לדאוג. לגבי השאלה מה זה ילדים לא גשמיים, אז שוב, זה שפע שהוא רוחני. כאילו, כל דבר שהוא לא בא בעולם הגשמי, זה אומר שהוא נשאר מופשט. מופשט זה אומר שאני אקבל אותו בתור שכר רוחני לעתיד לבוא. אוקיי. עכשיו, שאלה שנייה, הזמן קצת עובר, נשאר לנו 12 דקות. אנחנו נתחיל להתעסק בשאלה על למה צריך להתאמץ, בפרט בנושא של פרנסה. למה צריך את המאמצים האלה? למה כתוב על האדם הראשון שבזיעת אפיך תאכל לחם? למה אנחנו מכירים את עצמנו שיש לנו אתגרים בזוגיות, אתגרים עם עצמנו, אתגרים בכל מקום? והשאלה היא, למה אנחנו צריכים, מה קורה בתהליך הזה שאנחנו צריכים לפעמים, מה זה צריכים? זה קורה, זה טבעי שכל אחד מאיתנו יש לו איזו שבירה, איזו נפילה, איזה מין, כמו שגרעין, כדי לצמוח, אנחנו רואים ריקבון של הגרעין. אז השאלה היא, למה צריך את הריקבון הזה, למה צריך את השלב הזה, שאנחנו בעצם הולכים ומתאמצים, בסך הכל רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, ורוצים לעשות את הדברים כמו שצריך, ובכל זאת אנחנו רואים את המאמץ הגדול ואת השבירה שלנו. אז בעצם, כרגע, מה שאנחנו נפתח כרגע זה מאמר של הרבי הרש"ב, אמנם זה המשך שנקרא סמך ו', שהוא נקרא המשך מאתגר לכל יהודי, לכל חסיד, זה נשמע כזה לפעמים משהו גבוה, אבל בהמשך סמך ו' של הרבי הרש"ב יש גם קטעים שהם יחסית מאוד מובנים, ואנחנו נבחר קטע כזה. אנחנו נתחיל קטע שבלי נדר אנחנו נמשיך אותו מחר. אז שוב, אני שואל, למה צריך את הזיעת אפיך? למה אנחנו צריכים להתאמץ? למה הקדוש ברוך הוא לא מקל עלינו? בואו נתעמק בזה. קדימה. וביאור העניין. דהינה, אחר חטא עץ הדעת כתיב, בזיעת אפיך תאכל לחם. והיינו, שצריך לעבוד את האדמה, לתקנה מקלקולה, שנתקלקלה, בחטא עץ הדעת. בתערובות רע, ועל ידי עבודת האדם בחרישה וזריעה, יתקל לברר הטוב מן הרע, עד שיוציא לחם טוב למזון. והעבודה הזאת באה לאדם ביגיעה רבה ועצומה. לכך, א', בזיעת אפיך תאכל לחם, לכך אומר, בזיעת אפיך תאכל לחם, שזהו גם כן מהכללות שנתקלל, שיאכל לחמו בזיעת אפו, כמו הזיעה באדם, שיוצא מתוך כבדות העול ביותר. כן, מתי אדם מזיע?
מה זה בזיעת אפיך? מתי אדם מזיע? כשהוא, יש לו עליו עול מסוים. כן, אנחנו יודעים שאדם עושה ספורט, אדם עובד במוסך, בחקלאות, הוא מזיע המון, ככל שאדם יותר מתאמץ, הוא מזיע יותר. מעניין שזה גם מאמץ נפשי יכול להיות, אדם פתאום נמצא, צריך לתת הרצאה ל1,000 איש, או לא יודע מה, לפגוש איזה אדם חשוב, הוא גם כן מתחיל להזיע, יש פה כנראה מאמץ נפשי שגם כן מוציא זיעה, לא יודע, אולי אפשר להגיד, נגמר גם ככה. בכל אופן, אנחנו רואים שאדם נגזר עליו שיהיה בזיעת אפיך תאכל לחם. ומתי זיעה יוצאת? כשמתאמצים, אז בעצם נגזר על אדם הראשון, חביבי, אתה צריך להתאמץ. ולכאורה צריך להבין מה זו כללה לאדם. הלא, כל מה שיעבוד האדם אדמתו יותר בתיקונים ובבירורים שלה, ודאי ימצא במזונו, ומחייתו הרבה יותר. וכמו שכתוב, עובד אדמתו יסבע לחם, כדי שביעה לרוב. כן, דווקא מי שעובד הוא שבע, שגם זה נאמר בתורה הקדומה, זה כשם שנאמר בזיעת אפיך, כך נאמר עובד אדמתו יסבע לחם, וכל שיעבוד ויגע בה יותר, מלשון יגיעה, תהיה בה הברכה יותר. אז אנחנו רואים פה כלל שהקדוש ברוך הוא שם בבריאה, ככל שאני אתאמץ יותר, אני אקבל יותר. מן הסתם יש יוצא דופן, אבל באופן כללי אנחנו רואים את זה בפועל, כלל פשוט, כשחורשים מה שנקרא, אז כשחורשים וזורים אז צומח, כדי שתהיה צמיחה בכל תחום שלא יהיה, בזוגיות שלי, בפרט בפרנסה ובפרט בכל תחום, כל תחום שאני רוצה להתקדם בו, אנחנו גם נגיע עוד כמה עמודים לנושא הזה של, גם ברוחניות זה נוגע. זאת אומרת, אם אני רוצה להתקדם ברוחניות, חייב להיות מאמץ. אז נכון, זה דבר, כאילו, אוקיי, מה החידוש פה? כל ילד יודע, או לא יודע, כל נער יודע, בוא נגיד, שכדי להתקדם צריך מאמץ. אבל אני חושב שבנוגע אלינו, אז זה איך אני פוגש את המאמץ שלי? האם אני מתבאס על המאמץ שלי? האם אני כל הזמן אומר, נו, למה החיים כאלה קשים? איזה חיים מעצבנים? הקדוש ברוך הוא שם אותי בכזאת סיטואציה מעצבנת. או שאני מתחיל ליהנות מהחיים, ליהנות מהמאמץ, ולהבין שברוך השם אני מזיע, והזיעה הזאת, כל טיפת זיעה, מקפיצה אותי מדרגה. אז אנחנו כרגע מבינים נקרא לזה אקסיומה, את הכלל שאומר, ככל שנתייגע יותר בכל תחום, אז אנחנו נישא פרי. אוקיי, אז גם אם הראש שלי מבין את זה, אז בואו גם נגיד את זה ללב שלנו. הרי הלב שלנו, הילד שבי לא כל כך אוהב לעבוד. אנחנו אוהבים להישאר במיטה. אז בואו נגיד ללב שלנו ולילד שבי, שאם אני רוצה להתקדם ובאמת לעלות במדרגות ולקבל פרי טוב, אז כדאי להתאמץ, ומעמד זה לא צריך לבאס אותי, הפוך, מעמד זה יכול להיות מתוך שמחה, לשמוח כרגע על המאמץ ועל היגיעה, ולהיות בתוך הסרט, ליהנות מהדרך. כותבים פה משהו רגע, אופה. אם רוצים להתקדם בקודש אבל יצר הרע מונע. אוקיי, אולי בסוף השיעור, בסדר? אנחנו כרגע מתקדמים. בלי נדר, אני אנסה לזכור את השאלה הזאת, אם לא תזכיר לי עוד מעט. אוקיי, איך העניין הוא? אנחנו כרגע מתעסקים ספציפית בשפע פרנסה, אני חושב שלעניות דעתי אפשר ללמוד על זה לכל תחום בחיים. אז הרבי הרש"ב מסביר שלפרנסה יש שתי מדרגות. א', השפע הוא ברכה אלוקית שהולך ויורד מלמעלה למטה ביושר, שזהו בקו החסדים דאור ישר, שהשם זן ומפרנס בטובו הגדול, בחן ובחסד לכל הברואים,
כמו שאומר בברכת הזן, הזן את העולם כולו בטובו, וכן בחסד וברחמים. שזהו בחינת החסדים הטובים והעצמיים שהולך תמיד מלמעלה למטה בכל יום ויום, והוא כפי מה שנקצב בראש השנה להיות שפע ופרנסה בעולם, והוא בחינת הקצבה בכלל על כללות השנה. יופי. אז בראש השנה הוא אומר, בראש השנה הוא אומר הוא קורא לזה המדרגה הראשונה של השפע והברכה. אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא נותן, זן את העולם, זה נקרא אור ישר, הוא פשוט נותן, אין פה מה להתאמץ, הקדוש ברוך הוא זן ומפרנס את העולם, וזה מה שנגזר בראש השנה. זאת אומרת, כל הדברים שאין בהם עבודה, כל הגשמים והאוויר וכל הדברים שאנחנו מקבלים בלי מאמץ, הוא קורא לזה שפע וברכה אלוקית שיורדת באור ישר. זה אומר שזה כבר בראש השנה נגזר, וזה כמובן מגיע לכללות העולם, כל אחד מאיתנו נהנה. מישהו פעם אמר לי שככל שהדבר יותר נצרך לאדם, כך הוא יותר זול. דבר מעניין, שהאוויר זה הדבר הכי זול, כי זה הכי קריטי לאדם. אחרי זה המים, מים זה קצת פחות קריטי מאוויר, כאילו אפשר כמה שעות להסתדר בלי מים, אבל מים זה גם כן דבר זול. וכן הלאה וכן הלאה, ככל שהדבר פחות נצרך לאדם, הוא יותר יקר, זה דבר כלל מעניין. אוקיי, אז אנחנו כרגע מבינים שיש מדרגה אחת בפרנסה, שזה פשוט נקרא אור ישר, שהקדוש ברוך הוא זן את העולם, נקרא אור ישר, בלי מאמץ, אני לא צריך להסתבך, לא צריך שום דבר, הקדוש ברוך הוא פשוט נותן ונותן כמו, הייתי אומר אולי כמו סבא טוב, אבא לפעמים קצת יכול להתרגז, להתעצבן על הילדים שלו, יש בחינה שהקדוש ברוך הוא כמו סבא שרק נותן ואוהב, ולא אכפת לו אם הנכד אתמול עשה ככה או ככה, הסבא אוהב את הנכדים שלו, הוא פשוט נותן. אז יש את הבחינה הזאת שהקדוש ברוך הוא, את הבחינה הראשונה של השפע, שהוא פשוט נותן אור ישר. בחינה שנייה, יש מאמר בגמרא, זה מסכת עבודה זרה, בדף ג' עמוד ב', הוא אומר, בכל יום ויום אמרו רז"ל, יש 12 שעות. בג' שעות השניות, יש פה שתי גרסאות. אני אקרא את זה מתוך הגמרא עצמה. יש פה שתי גרסאות. הרבי הרש"ב, טוב, אני קורא את זה מהגמרא עצמה, ואחרי זה אני אגיד מה התיקון פה, שנייה רגע. אוקיי, הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת ככה, 12 שעות, היום נמשך 12 שעות. או רעשים, מי שיכולה להשתיק. אוקיי. היום נמשך 12 שעות. בשלוש שעות הראשונות כתוב שהקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה. 3 שעות שניות, יושב ודן את כל העולם כולו. אוקיי, הקדוש ברוך הוא ב3 שעות השניות של היום, כנראה שמדובר פה על היום שיש בו אור, שהשם מזורחת, אז יש 12 שעות, הגמרא אומרת, 3 שעות הראשונות, הקדוש ברוך הוא יושב ועוסק בתורה. 3 שעות שניות, הוא דן את כל העולם כולו, כיוון שרואה שנתחייב עולם כליה, עומד מכיסא הדין ויושב על כיסא הרחמים. 3 שעות שלישיות, הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו, מקרני ראמים עד ביצי קינים. 3 שעות רביעיות יושב ומשחק עם לוויתן. הקדוש ברוך הוא יש לו סדר יום מסודר. הרבי הרש"ב פה מתעכב על השעות, אחרי שהקדוש ברוך הוא מבין שהעולם, אם באמת הוא, כמו בבריאת העולם, אם באמת הקדוש ברוך הוא ידון עם כל החומרות, ואם יהיה פנים זועפות, ויחמיר עלינו, אז העולם לא מתקיים. אז הקדוש ברוך הוא עובר לכיסא של רחמים, מגלה את הרחמים שלו אלינו, וזה נקרא, יש פה גרסה אחת, זה 3 שעות שניות או שלישיות, לא חשוב כרגע, אבל בכל אופן, הקדוש ברוך הוא זן את כל העולם כולו מקרני ראמים עד ביצי קינים. כן, כל הביצי קינים בעולם, לצערנו, כנראה שיש לזה סיבה, וכל הראמים בעולם,
הקדוש ברוך הוא נותן להם שפע. אז זה מה שנקרא חסד, שהקדוש ברוך הוא משפיע בלי גבול. לא צריך פה את המאמץ שלנו. אבל עכשיו אנחנו עוברים לחסד שהקדוש ברוך הוא כן שופט אותנו. מה הכוונה? בואו נראה. וזהו ונמשך מראש השנה, שאז נמשך שפע כללית למזונותיו של אדם כל השנה, ומתחלק החסד הכללי לימים, ובאופן שפע הזאת אינו צריכים עבודה והגיעה בעול ושיבוט פרנסה, כי נמשך לו השפע מלמעלה בבחינת יושר. אוקיי? אך עם כל זה הרי אמרו אדם נידון בכל יום, ולדעת הר"ן בגמרא, בכל עת ובכל רגע. ולכך אומרים בברכת הארץ ועל אכילת מזון, שאתה זן ומפרנס אותנו בכל יום ובכל עת ובכל שעה, והיינו מדרגת הפרנסה השנייה שמתחדשת בכל עת ושעה מאין ליש ממש, והוא על ידי עבודה ויגיעה. אז יש פה בעצם עוד בחינה. דיברנו בתחילת שיעור שיש את השפע הכללי שנקצב על האדם מראש השנה, פה הוא אומר שיש בחינה שהשפע הזה נמשך לאדם באופן פשוט, אור ישר, בלי מאמץ. זה שהקינים והחתולים וכולם מקבלים שפע, גם אנחנו חלק מהמערכת הזאת, ויש בחינה שאנחנו פשוט מקבלים אוויר, ולא יודע, נגיד מים, וכל מיני בחינות, כל אחד צריך לחשוב, אדם מקבל מתנות בחיים, שהוא לא כל כך מתאמץ עליהם. דבר שני, זה כבר מדרגה ב' בפרנסה, שזה מתחדש בכל שנייה, וכאן צריך את העבודה ויגיעה. אוקיי, בקטע הבא הוא אומר, טוב, אנחנו ממש לא מספיקים, פשוט לא מספיקים להגיע לעמל ויגיעה. בעזרת השם מחר, אנחנו יותר נתעמק למה צריך את העמל עצמו. אנחנו כרגע מבינים אבל, בוא נגיד שניצא עם משהו ככה ברור מהשיעור הזה. אמרנו שהשפע הכללי שנגזר על האדם הוא שפע מופשט, שפע רוחני מופשט. העבודה הרוחנית שלי, שאני מתפלל ומבקש ועובד, וכל המעשים הטובים שלנו, זה מוריד את השפע להיות גשמי. ועכשיו, במאמר פה הוא מדבר על הזורעים בדמעה בגנה יקצרו. שיש את המאמץ הפיזי הפשוט. חוץ מהמאמץ הרוחני שלי, נכון? אנחנו יהודים, ברוך השם, יש לנו את המאמץ הרוחני. אז זה התפילה שלנו, זה התורה שלנו, זה המעשים הטובים שלנו. פה הוא מתעכב על היגיעה בפרנסה עצמה. ובואו נשאר רק עם התובנה הזאת, שאנחנו מבינים שברוך השם צריך להתייגע, ואנחנו בלי נדר מחר נעסוק למה עוד יותר צריך את היגיעה, למה צריך, חוץ מהיגיעה הרוחנית, למה צריך את היגיעה הגשמית, למה זה קורה. אבל בואו נצא עם תובנה אחת, שאנחנו... שנייה אחת, עוד שני השאלות. בואו נצא עם התובנה שאנחנו בעזרת השם מעכשיו שמחים עם כל מאמץ שיש לנו בחיים. נשתדל לפחות, אם לא כל היום, אבל בואו נחפש איזה מאמץ אחד במשך היום, איזה 5 דקות, אם זה עם הילדים, במטבח, לא יודע איפה, בעבודה, אבל בואו נחפש איזה שעה אחת או זמן אחד שאני פשוט שמח עם זה שהקדוש ברוך הוא מטיל עליי עומס ומאמץ, ומנסה ליהנות ולחפש את היופי שביגיעה, ולראות את הטוב שזה נותן לי, ולהבין שזה חלק מהמערכת. אז זהו, אז זה השמחה שאנחנו יוצאים, אבל נשאר לנו פה חידה, בלי נדר למחר, להבין את הפעולה, מה זה עושה לאדם היגיעה הזאת, התרדה הזאת בפרנסה, מה זה עושה, ולמה גם אפילו תרדה פשוטה בפרנסה, כן? יכול להיות שאיזה גבר או אישה מאוד מתאמצים בעבודה, והם לא מבינים, הגבר לא מבין, האישה לא מבינה, למה הוא צריך את המאמץ הזה. אז זה בעזרת השם, אנחנו יותר נתעמק בזה מחר. כן, שאלות, בשמחה. מה ששאלתי מקודם, לגבי אם רוצים לעלות בקודש, אבל היצר הרע לא נותן. זאת אומרת, אם אני רוצה להתפלל ואני לא מצליחה להביא את עצמי להתפלל, או לקרוא תהילים או דברים כאלה, שזה דורש מאמץ, ודווקא כשאני יודעת שאם יש מאמץ, אז
וממש מאמץ בתפילה ודברים כאלה, אז סימן שאם יש עיכובים, סימן שבורא עולם רוצה את זה מאוד, אבל לא מצליח. איך מתגברים?